אוכל. אולי הוא יזוז שהוא ישמע אוכל. גאל, הוא לא זז. יש כאן קיפוד. ראית אותו הולך וזה לא הולך לי. מה, אתם עושות לו סרט? כן. נזוז כבר. הנה הוא הולך. חמוד. מה זה חמוד? זה נראה גוש כזה. רגע, אבל אל תברח לי עכשיו. לא, הוא מפחד, מסכן. רגע. חמוד. באמת חמוד. כן, העיניים שלו זורחות.